לוויין, בית יעקב אש. עובד יוסף לאהבה, עובד יוסף לקש. וקובעים מהחלום, להספל מדסיו, כי השם דיבר. עכשיו אנחנו מחסלים את בית עשיו. היום הזה זה היום שאנחנו מחסלים את בית עשיו. למה שם זכר? כל בית עשיו. בבית עשיו. פעם ממש עושים קנה. אדם הראשון לא היה נשוי משהו של שנה. איך מה אני לא? פרש מאשתו 130. ומאז היה המון מתעשות, ונבואו כל הדש, כולם נבואו עד. איבד עשיו זה המלאק. כל הנאצים בבית עשיו. ובמאה ששבים שנה נבואו רק מפרום של נאצים. לא היה תורה. אף שלה מלך, למך, הרג את קין. ובאל קין ראה חיה. מה עליו אף של למך? אני רואה חיה, הוא היה עיוור. היה כולה למטרה, בלי שהוא עיוור. אני רואה חיה, בא לו את גדם על הקשת, בום, בול. הלכו לראות מה זה חיה הזאת, והוא זה קין. קין חי 130 שנה. קין היה קצת לקן, לחשת, ואבא ואמא, קניתי איש את השם. מה היה לו קנאה? שגת. מה זה הפרדן? לכל מחלוקת בין עשיו ודוד, ויעקב זה עד ירושלים. כולם נחמד ירושלים. גם יעקב ועשיו נחמד ירושלים. כבר בבית פן, בבית פן, בבוקס הזה, בבוקס הזה. הכל היה לירושלים. כל הייתי במדרש לפירושים, פרשום. היום היום חמפי, אז יום שני את זה. בכל המלחמה, יצא ויעקב היה מי שלוש בירושלים. איך לומדים את זה, איפה לומדים את זה? יש לי כל, זה בדיוק ירושלים. יש לי שם את ה-10, לי זה 40, כל זה 50, זה כבר 390, יש לי כל. אחי, לי לך, אפשר לך. יש לי כל, לא, יש לי רב, רב, לא כל. כל אמר יעקב לו. יש לי רב, יש לי די הרבה כבר. יש לי רב, זה ביחד יוצא ירושלים. שין ורז זה 500, משהו רב, אחים, אחים יצא אתכם, אולי אחים, המאיצה. וזה, וזה, נכון, נכון. יש לי רב אחי, יש לי קול. נכים, פקולים על פנים. עד לפני פנים ולפנים. יש לי רב אחים. מעליף ל-40, יהיו זה 10 ל-50, 52 ו-19. 71,
ועוד יהי, זה 25, 25, זה 25, זה 96. 596. כל המלחמה, יעקב יצא בים, מי יצא בירושלים? מי יצא בירושלים? כמו היום, שכל העולם נלחם, אני רק על ירושלים. כל העולם רוצה את ירושלים. תדברו על לב ירושלים, ירושלים, מי שגם ירושלים יש לו לב. מי שלא גם ירושלים אין לו לב. אין לו לב. תדברו על לב ירושלים. לב יש רק מי שגם ירושלים. מחר מראה בית הקוב אש, בין יוסף לאבא. יוסף רקד, 22 שנה רקד לבד, זה לא מי לרקוד. גם כשהמלך הוא מפליח לרקוד. כל מקום שהקוב הלך, הוא היה רוקד. לא מפליח לרקוד. יוסף רק היה רוקד. מתפליח אומר, מה זה מתפליח? בא כפול, וכל הזמן הוא רק עוקד, רק עוקד. רק שם, רק עוקד. אפילו שבצוע בבור, מתחת לאדמה. היה ממש מתחת לאדמה. הוא ראה את השם. יש אדם עולה, הוא פנות את השם. מה שהוא הולך? פנים בפנים. ראיתי את פניך כראות, ראיתי אלוקים פנים בפנים, נפשיק, פנואל, קראת זה פנואל, קראת זה שם פנים בפנים. וגם תודות את השם פנים בפנים. איפה שהוא הולך, איפה שהוא יושב, איפה שהוא גר. מבבל, בבת ישראל, בעם שלהם, לא משנה. כל מקום עוד ותחתן פנים בפנים. עוד ותחתן פנים בפנים. כמו רחל ולאה. במהות תחתן פנים בפנים. על אדום אשליך נעלי. מה זה נעלי? למה לא רק הרבה? הקיבים של העם נחלפים בקטר של רחל. מולד לחטא ענבים. ענבים דוחים עם העקב. עקב זה את הענבים. חווה, חיפשה, אין לחבל את רחל ולאה. איך נכניס את הקיבים שלה בקטר של רחל? זה פירוש לחטא ענבים. נפרד רגליים של לאה. נפרד עם צור, נכניס בכל הקשר של רחל. אבל זה אי אפשר. רק עם זה ריקודים. ביה עקב תשבון, אני אומר, בריקודים. פקביים יראו את השם. פקביים ישומם, כי אני השם אלוקיך. מה נשמע בעקביים? הוויה זה הוויה, שם הוויה. כי אמרם היה שם הוויה. אדם אומרים לאמרם, אמר נקה. והיה עתיק יומין יציב, ובפלי קדבק חיבר, כאן דניאל זין, ושאר יצא כאמר נקה. אמר נקה זה אומר לאמרם, כאן דניאל, דניאל פלי קדבין, והלב, פה, בחף. מהר, כאן, כאן. פרק, פרק, היי. פרק, ביים. כאן בערב, עתיק המייפים. כאן לבושה, כפרק חיבר. ושלה ישי, כאמר נקה. אמרם, שהוא היה הכי צדיק בדור, שהוא פרש, התגרש מיוחבת. מתי הוא התגרש מיוחבת? בגיל 130. הוא לא התגרש בגיל 20, כמו היום, בגיל 130.
נכון הייתה בגלל 130. נכון מהפעם הנאות, נכון בית המקדש. כל המפים היה בחיות. כל המשראל. המפים המתגרפים, אין בית, אין מפה ללכת. נגמר הבית, חובל הבית, חובל המקדש. כל בית בבית מקדש. וחובל הבית. חובל בית המקדש. ממש החובל. כי בזיין סיוון נתגרף אמרם, בזיין סיוון, בזיין אלול כבר חזרו. ובזיין אדם נולד משה. עוד חודש, בזיין אדם, עוד חודש. ואז כולם יהיו במירון. אולי נמצא להר נבו, נראה. בזיין אדם. היום הכי גדול בשנה, כדבורה הנביאה, כשאתה אש, אש לתלבידות, כשאתה אש. למה קוראים אש לתלבידות? כשאתה אש. אתה עשויה מאש. כל הדברים שהיו אש, לפיד, פעמיים לפיד, פעמיים חברים. נתה כולה לפידים, כולה אש לבה, כולה גלפים של אש. נתה עשויה מאש. נבריאה מאש. נתוקה מאש. כמו הפלטפונית שאתה אש. הפלטפונית אתה ממש אש. כי המלאך בא אליה, לא למנוח. גם אומר קודקו, מה זה קודקו? זה במים לחמו. לחמו זה אותו מנוח. מה זה לחמו? שמנוח מתגלה. והמנוח היה קיים. מנוח היה אש. אבל המלאך בא לפלט פונית. הדר על כל דיבור, דיברה מלאך, קיבלה מלאך, חמש מלאכים. יש מלאכים זה חמש או ארבע או שלוש, לפי הפסוקים. בחר רבי שמעון יוחאי, מהגר שפחת שרה, לקבל את כל רגע מלאך. על כל דיבור מלאך. הכל פעם יורה מלאך. ואני הולך להציל את עם ישראל. שולחים לי את בן סמליון. את מי שולחים לי? איך הוא בחם? ואז בן סמליון אמר לו, אני נכנס בבית המלך. שם פלוקת הגזירות, שמענו שמישהו ישוע לבטיקן. קבוע, את יכולה לישוע? אתה תוכל לישוע, הוא נמצא אותך. הוא נכתב, ריצן. אנחנו נותנים את המזבח, את הכינורות, הם לקחו לנו. לקחו לנו איזה אלף כינורות, הם מתלבשים יהלומים, את הנבלים לקחו לנו. איזה 100 שחנות מזהב לקחו לנו. אני צריך מכתב עם עורך דין, נוטריון. אם לא, אנחנו נעשה מלחמה איתה, לא תהיה ברירה. אנחנו נותנים את הכל בחזרה. אמרנו, כבר אפשר הגיע. עכשיו קראנו בעמק המלך, עכשיו קראנו, בעמוד 71, כמה שלחון לזהב היו, וכמה נבלים היו, וכמה כינורות, וכמה מזבחות היו. כבר יש להם מלא שולחנות. רק השולחן שהיה בא אחד. כל זה צריכים להחזיר לנו, לא, זה מצויר להם בשער הניצחון. הם עשו שער ניצחון שכבשו את יהודה, ניצחו את היהודים. ניצחו את פרעה, ניצחו את קרתגו, ניצחו את אפריקה. לא עשו שער ניצחון, רק על היהודים. הם בכלל לא האמינו שהם יכבשו את ירושלים, לא האמינו. הם האמינו כל מלחרת, כל זה תיבל כאותה ואויב שער ירושלים.
‫מחל יתרבו לירושלים, ‫אפשר להתקרב לירושלים, ‫באסון הכי גדול. ‫אמר אתם בחדש שפה כותב את זה, ‫וזה היום הכי כותב, ‫זה עשה בטבת. ‫כי תמיד עוצרים את האויב, ‫בגולני עוצרים אותו. ‫האויב מעולם לבד כירדן. ‫בואו נזמן את הנחרים. ‫בא בהלך השם ויקר אותם, ‫שמעו שירה מגלל כנסבי החיות. ‫השם מוצאים את הנשמה על ידי שירה. ‫על ידי שירה. ‫שמעו שירה מגלל כנסבי החיות. ‫והכול היה פעבה שכיר. ‫אני הרגשתי את כל מדינת היום. ‫הרגשתי את כל המדינות הרגשתי. ‫כל העולם הרגשתי. ‫אמרו לו של עולם, ‫לא תכבוש ירושלים, אין דבר כזה. ‫בירושלים, בגנב, ‫אי אפשר לכבוש, אין דבר כזה. ‫אין לומדים תורה, אי אפשר לכבוש. ‫לא מבין מדוע, מה? ‫לגן פלבן לכל העולם, ‫נתן פשוטים אלף ריבו, ‫כמה זה אלף, כמה פשוטים? ‫שלוש, כמה ריבו? ‫כמה פשוטים? ‫כמה זה ביחד אלף ריבו? ‫שבע פשוטים, זה 10 מיליון. ‫10 מיליון, ונתן 60 אלף ריבו, ‫2,600,000,000. ‫נמגיע לירושלים, ‫כבר 5 דקות לפני השקיעה. ‫מול הקדים, חזמים וכוכבים, ‫אומרים לו, תפרוט עכשיו, ‫עכשיו, בדקה הזאת, ‫אני עכשיו, ‫מול לפני השקיעה, מה? ‫ואם זה מחר בבוקר, מה יקרה? ‫תזור לי, מה ההבדל עכשיו ‫למחר בבוקר? ‫אבל מחר בבוקר לא תכבוש. ‫לא יודעים למה, לא תכבוש. ‫יש עכשיו 5 דקות אחרונות. ‫בסוף, תביאו לי מהקרים, ‫ביוקרים, מצעים, איזונים, ‫בגובה החומה, הוא יסתכל, ‫הוא רואה אנשים לומדים גמרא. ‫כבר ישבו עם נרות, כבר היה שקיעה. ‫עם נרות, עובדים גמרא, ‫מסרת סוטה, מסרת סוכה. ‫ממד, בשביל אני ברד, ‫אני צריכים צפה בשביל אלה. ‫אני לוקח כמה אבנים, ‫אני מזמן עם החלונות, וזהו, ‫יקנו לי. ‫מחר בבוקר אני אקח אבן, ‫ויש אומרים שהיא מרוק. ‫אני מרזור אותה ברוק, ‫וכל הג'חים אבן למחר בבוקר, ‫מחר בבוקר כבר לא הגיע לעולם, ‫אין מחר בבוקר. ‫מחכה לזה עד היום. ‫אין מחר בבוקר. ‫באותו לילה הוא יצא מהלך השם, ‫נקודה של החצות, ‫שחצו בלילה זה חצות. ‫בעיקר מחנה השום, 185, ‫זה רק גנרלים, ‫זה שתי גייסות. ‫הצבא היה 260 אלף ריבו. ‫2,600,000,000. ‫זה מילה, זה גדולים שתי שולם. ‫עם אברהם בא 8 מיליארד, ‫300, בלי מחזקיה, פנחרים, ‫וכאן להתפיד לבוא זה 2,600, ‫זה בדיוק כמה זה 2.6, ‫2.6, 2.6 ביחד, 7.8. ‫כל העולם בשבע מיליארד. ‫העולם היה 7.8 מיליארד. ‫מביא שליש מן העולם. ‫אף אחד לא האמין ‫שירושלים תכבש אי פעם. ‫מזלה היה מלחמה בין יעקב ועשיו. ‫יש לי רב אחי, ‫אני בן 40, יש לנו 10, ‫19, ‫ב-59, ‫מבואי 19, ‫במירב אחי, ‫מבואי 25, ‫ב-596. ‫מוסליים. ‫מוסליים מבנה כעיר שחוברה לאחזב. ‫כל המלחמה זרה לירושלים, ‫כל המלחמה.
וכן יעקב שולח לישב, בחמש פעם שונים קורבנות, תוקף. חמש פעם שונים קורבנות הוא שולח. עדים עתיים, פשפים עתיים. עדים עתיים, דשים עשרים. רחלים עתיים, אלים עשרים. כל העם עתיים, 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 כמו שכתוב בסופי מסעות, שהוא גרש אותו, מתיים פרסאות. הגירות שלו היה מתיים פרסאות. ושלוש פעמים גרשו אותו, מתיים פרסאות. וגם הוא ילך איש מבית לוי, וקח את בת לוי. מה זה איש? מי זה? נתן רם. מי זה בת לוי? יוכבת. היוכבת כבר כתובים. למה לא כתוב יוכבת? למה לא כתוב אמרם? מהזוהר, לא היה פה אמרם, ולא היה פה יוכבת. לא אמרם ולא יוכבת. הם לא קיימים בכלל. זה היה בזאת השביעות, זה היה שום תאווה. אם אין תאווה, אז אדם הוא לא נמצא. אדם עדת בתאווה הזאת, הוא לא נמצא. אמרה ביטלת בתאווה, יוכבת ביטלת בתאווה, אז הוא היה משה רבינו. אם אבא ואמא עדים בתאווה הזאת, אני לא יודעת משה רבינו. והוא אומר, לא יש דברים אנוכי. הוא לקח למלך את הכתר. אז אמרו, אז אמרו לה התפגננים, אמר פרות, זה, לקח לי את הכתר? והוא יקח לי את הכתר שפה גדול. אז יש שם מלך גבריאל, הוא התחבש לי, אחד הרצפים אמר לו, בוא נעשה ניסיון, נקרא קערה של גחלים, ונקרא קערה של דינרי זהב, ונראה למה רפשית ידו, אם זה דינרי זהב, אז הוא רוצה לקחת את המלכות. אם לגחלים, הוא לא, הוא לא יודע מה שהוא עושה, הוא לא מבין, הוא לא מבין מגחל לדינר. ועד משה רפשית את היד בדינרים, בא המלך גבריאל, הזיז לו את היד. כמו של אסתר המלכה. אסתר המלכה נראתה לחשבירות. נפטר באויב. אז בא המלך והזיז לו את היד. המן הרע הזה. מרדכי יצא עם המלך בלבוש מלכות. חלד וחור. והתרגום שני, שבעים בני המן באו לבקש סליחה, שבעים בלחם נסתרו. שבעים בני המן באו בבקשו סליחה, נפלו לרגליים מרדכי, נשקו לו את הרגליים, בבשתי הגיעה והיא נפלה לרגליו, ואסתר לא רוצה לקבל אותה. דרך אמר לה, החשים, אולי נעשו תשובה, אולי יתגיירו. מבני בניו של המן, נגדו תורה בבני ברק. בני ברק בגלל העיר, פשוט מגרו בני המן. ולכן כולם נעשו לבני ברק, גם רבי עזר, גם רבי שואה. כשאתה לולה למען, עשו בבני ברח. אלו הילולה. בפלטה היא ניסן, בלולה של המען. בלולה למען, לאחר הפסח. המין העת. אז שואלים, מה בפלטה איכות המין העת של המען?
המן הוא היה את הדעת, המן הוא היה בעצמו העת. המן הוא היה הנחש. הנחש בא בכל דור, פעם בדמות כזו, פעם נוציא את זה, בא בדמות המן. אז המן זה היה הנחש, זה היה העת, המין העת. ואסתר זה אסתר אסתיר. מי זאת אסתר? אסתר זה גימטיה, אש, נוגה, ברק. אסתר 361, ברק 302, או 301, 603, ועוד נוגה, 58, 661. אז כל העניין של אסתר שאתה אש. אסתר הייתה אש של אהבה. אסתר, כל החיים הייתה אש. מהרגע שנודעה הייתה אש. כל זה אומר, מים אדירים. אומר שקלו. יצא חצובה מאש, יצוקה מאש. כל עברה היו אש. פעמיים להפיל זה רמח. לבין רמח זה לוויתן. באת ולוויתן. ולוויתן זה לא הלוויתן שיש לנו, זה 30 מטר. ומקיף את כל כדור הארץ. כל כדור הארץ, אז נפיח את לוויתן. אז הזמן בא לעולם, נלחם עם הלוויתן, כמו בהמות, שנלחם עם הלוויתן. ולתיד לבוא השנו כארץ את האור של הלוויתן, ופורס על חומות ירושלים. את האור של הלוויתן הוא פורס על חומות ירושלים. פורס על כל החומות. על כל החומות הוא פורס. וזיבור מביק מסוף עליו עד סופו. כבר לא יהיה לילה. כשפרושו אותו על לוויתן, על חומות ירושלים, כבר לא יהיה לילה. יש להם מחפשים איך לעשות מראות וככה, להביא את אור מהשמש, לצד השני של כדור הארץ. הוא אומר, לא, יהיה אור של לוויתן, וזה יהיה בכל העולם. וכל אדם בא לעולם של הלוויתן, שזה הוא נולד. כל הדעת שלו לקבל את האור של לוויתן, ולכל מסעודן של לוויתן, מסעודה, וזה התפדה עם אביש, כולם עפו באוויר. כל אנשים היו פעם עפות באוויר, לא כמו היום. אנשים גרו בציפורי, ליד מירון, והפנדרים מגיעים, והרחוב ריק, עוצב ילד במה, לא, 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 חמשה לשמונה. צריכים עוד לספר לאור הגנות, צריכים עוד לספר לספסופה, לתחשיכה, למעלות. יש עוד יישובים, עצמם הסנדרים, צריכים לעצמם מכל היישובים. ופה אפילו לא מופיע ברחוב. פתאום רואים ענן, נהיה חושך. לא רואים את השמש, חשוב שזה הרבה, זה ברבזים, זה הרבזים מפים באוויר. רואים את כל האנשים מפות באוויר. ענן של נשים, כולם מפות באוויר, כולם. כולם זאת השם מפורש, כולם מפות באוויר, כולם, מה יש? הם מאוד נהנה. מהכותל. אישה, לא באת לבוא לכותל. איש יכול לבטל, שלום. יש אוטובוס ב-5, מגיעים ב-5:20 לכותל. רבע, 26 זה הנס, ועולים לנו, בשבע כמו כולם בבית. צריכים להגיע לפני שהילדים מתעוררים. אז פה פתאום ענן, ענן של נשים, ענן, הכל מלא נשים, כל השמיים. כולם עושים דרך חלונות, דרך המרפסות, 8 דקות, כל הזמן כבר למטה, צופצחים, מלבשים, והסנדוויצ'ים ביד, מהתרמיל, הסנדוויצ'ים הכינו לפני זה, לפני שהם עפו לירושלים. אז למה אתה תמיד להכניס את הסנדוויצ'ים נשו את הסנדוויצ'ים? להכניס את זה לפני 4 בבוקר. וכל אנשים בציפורי, בשלות, בלות, עד שהבצק היה גולש, כבר היו בחזרה בבית, נראים פלגים לחבר, כולדים קמים, כולדים מפלילים, לא מעשים תפילה, זה מה שאומר הרבה מהקרבים, נעשים הקרבים מהמצוות ונעשים לכם. איזה, מי אומר את זה? הוא אומר, אבא בשוטים, אני בעקרבים. הוא אומר, אתם לא תשנו, אני לא אתן לכם לישון. אבא שלי לא יאכפת לו, אחד קם, אחד לא קם. אני, כל המדוע יתמלו בעקרבים, אני אביא סתקים של עקרבים ושמוך עליכם. יש לקום בבוקר, אין דבר כסף. ולכן חשבן זה עקרב, כי בשביל יבנה הבית השלישי. ולכן בעלי עקרבים זה הגבול הדומי. שעקרבים זה קרה עם בית. קרה, עיתונה, זה המוח הכי גדול, זה עקרב.
אדם בא לעולם להיות הקרב. כל התכלית, כל הבריאה שיהיה הקרב. הקדוש אפילו, אברהם פחד למול את עצמו, אז בא הקרב וישך אותו. אז אדם בא לעולם להיות הקרב, זה כל התכלית, שהוא קם בבוקר, הוא כמו הקרב, הוא לא ישן, הוא לא ישן כל הלילה, והוא נלחם כמו הקרב. ולכן, המזל של רשבן זה הקרב, כי מיד אחרי ראש השנה, ביום גיבור, נמחלים כל האבונות. כי הסוכה צריך לעשות בפסח. למה אתם תשתהיה? אי אפשר להגיע את הסוכה, שנמחלים כל האבונות. אז במקום שעשו את זה, אתם עושים סוכות, באיזה חודש? תשתהיה. תשתהיה, לא בסדר. לא, לא, לא. יש כאן את הטעות. מתי אתם מנצרים? בפסח. בפסח, מתי אתם לעסוקות? אני כבוד. פסח, נכון, אז למה אתה עושה בית תשרי? מי אמר לך בית תשרי? אלא אי אפשר יש לסוכה שלא נמחלים כל העבודות שבעולם. אדם לא יכול להיכנס לסוכה, לסוכת שלום, לסוכה שהשכה זה בית המקדש, זה קודש קודשים, שהשם אוכל על כל העבודות שבעולם. לכן זה יכול להיות אחרי יום כיפור, אפילו תשמע לעשות את זה בפסח, כי פסח עשו נצחיים, פסח קיבלו עני כבוד. עמוד אש, עמוד בנן, איפה שאתה אמור לאכול לך עמוד אש לפניו. איפה שיהודי הולך לאכול לך עמוד אש. מתי אתה עושה סוכות? איזה חודש? בטוח. אבל מתי תראו לנו כבוד? איזה חודש לנו כבוד? אז למה אתה שתראה את עצמך? למה אתה שתראה הפוך? מי אמר לך תשתמין? אתה שוב בבנים. שבנים בלבלו אותך. לא מבין. כתוב כאן בשלב, בעצם יום הזה, תנו לענה כבוד. אם כאן בשלח, יש לעצמי נצרים, יצאו לענה כבוד, בשלח. וקודי בשלח, כי תשרה, פרומה, שפטים בשלח. שלו כעופרת, מה הם מדברים? כולם שלו כעופרת. כאן. זה המשל אמור, כאן, בית שבועות לעם, רובו, וגם שוב, עצמות יושב, ולקחת עצמות, ודואג טס עלי שום. שם זה איתכם, שם מדבר, והשם, הנה כאן הכתוב, והשם עולה לפניהם יומם, מות ענן אחותם הדרך, ולילה, ומות אש. ואיר להם, ולילה יומם להם, לא ימות שם מות ענן, מות אש, ואז זה היה בפסח, פסח ניסן. זה היה בפסח, למה אתה עושה בית תשרי? למה? כי בגלל יבנה כולם עושים בית תשרי. ובאמת לא צריך ללמד מכולם, צריך לעשות מה שכתוב. אז אלא מה הסיבה באמת? שעה שלא נמחלים כל האבונות, אי אפשר להגיע את הסוכה. כי סוכה זה קודש קודשים. את הסוכה לא מבינים קודש קודשים. למה סוכה זה עשרה טפחים צריך להיות מינימום? גדולים קטנים עושים עשרה טפחים. מטר. כי הקרובים היו עשרה טפחים מעל הכפורת. איך לומדים? לומדים ממקדש שלמה, שהגובה היה 60 אמה, והקרובים היו בגובה של 20 אמה, של שליש הבית. אז גם פה שליש הבית זה 60 טפחים, אז הוא 20 טפחים. אז עכשיו שאנחנו זוכים, שאנחנו כבר נמצאים עכשיו, אחרי היוטה של הרמב״ם, קיצוני עוד רמב״ם, כל היוטה ללמוד רמב״ם. שעה שלמה ללמוד רמב״ם. ללכות סוכה, ללכות עכשיו יפורים, וגם אנו חנוכה, כי חנוכה זה חוכמה, זה שמן. שמן זה חוכמה. פורים זה בינה, זה יין. יין השמח. כתוב, יש שם אב או אח? מה יש שם, אב יש לכם או אח יש לכם? אב, בלד, בית דין ובלד. זה קצת הלל. אך, ביום ראשון מדליקים שמונה,
קדם הראשון עשה פעמיים בחנוכה. כי כשאתה מצל היום הכי ארוך. אז עכשיו זה יהיה 40, ובשבת כבר מתחיל בחפצת. חפצת כאן אנחנו חוזרים ל-39. השקיעה כאן מתקדמת, והיום מתחיל להתארך. אז בבעיה שאתה מתחיל להתארך, עושים עוד חנוכה. כל יש אדם ראשון שעושה עוד חנוכה, לא יסבב לו חנוכה אחד. חנוכה אחד לפי בית שמי, וחנוכה אחד לפי בית תילל. כי חנוכה זה אור האינסוף, וחנוכה מיר אור האינסוף. כל חנוכה זה אור האינסוף ממש. מיר אור האינסוף, אור שבעת הימים, אור הגנוז. אור הגנוז, אור שבעת הימים, אז זה אחד זוכה לאור שבעת הימים. הוא זוכה על זה שהוא עושה חנוכה. כי אנחנו מדליקים 36 נרות. חוץ מהשמשים. אם השמשים זה 44, דום להשם. אבל העיקר זה להדליק, כמו בית המקדש, 58, 56 נרות. שבע כפול, שבע נרות, כפול שמונה ימים. אז הדליקו בית המקדש 56 נרות כמניין יום. והיה אור. בחנוכה זה לילה כיום יאיר. כחשכה כאורה, כשמגיע חנוכה זה כבר יום, זה כבר לילה כיום יאיר. זה חשכה כאורה. אפשר לראות את אור השם. פנים בפנים את אור השם. הולכים לראות את אור השם. פנים בפנים את אור השם. לילה כיום יאיר, כחשכה כאורה. אז במיד אחרי זה זה עשרה בטבת. כשעשרה בטבת היה צריך לראות את זה בתמודה של אש. למה בעצם היום הזה? ישנו ברגע שצריך לראות את זה בית מקדש של אש. אספר, אתה צריך לראות את מקדש של אש. אספר ומרדכי, הם בנו את הבית השני, והיו צריכים להוריד בית מקדש של אש. אנחנו נראה עוד מעט, היום בלילה או מחר בלילה, נראה בית מקדש של אש. מי שיזכה, יש לנו את כל שפשתיי, כל שעי. זה אבני אקדח, מה זה אקדח? שותה אש מאבנים. מקדש אש קודחת, תבד מה זה בנוי עם אבנים של אש. שאש קודחת. כמו שהוא אמר, הוא ראה שאבנים של שישים ושישים אמה, אמר, בשביל מה זה שערי ירושלים? אז הוא לגלג, אז ימין עשה בים, וראה אבנים ענקיות של יהלומים. 30 אמה, 30 אמה, ומנסרים אותם, 30 על 20, 30 על 10. הוא בא בהתלהבות, רבי יוחנן, רבי יוחנן, אתה צדקת, ראיתי אבנים ענקיות של יהלומים, 30 על 30, מנסים 30 על 10. מה, אפילו לא ראית, לא האמנת? מלגלג על דברי החכמים אתה, כאן אינה עושה אותו גל של עצמו. צריך להסתכל על מישהו, שורף אותו. פעם באו להחיב את מרקש, כולם היו במרקש. זה היה פעם מדינה יהודית, עיר של יהודים. באו כל הגים להחיב אותה, נעשו לה סמבטיון. שתהיה גדול ותעשו לה סמבטיון. באמת. אני לא יודעת איך שעוברים אותו, אני אגיד לך איפה עוברים. ותראה, אבנים ענקיות, אל תפחד. ואז נתשם מפורש ועוברים, אז יחד יצא גדלו יעבד לסמבטיון, ובאו להחיב את מרוקו, אז הוא הביא ידחת משם, שבחיים לא ראתה בן, בחיים לא ראתה מחשבות רעות, והיא רק עשתה עם החרב, ימינה שמאלה, וכל הרבושים יתו. בואו, מיליון הרבושים. להחיב את מרוקו, את מרקש. אז זה עכשיו הרגע הכי גבוה. היום בחבדלת, זה יושע של הכובסת. היום הייתה אישה, כולה מיריון, הייתה כובסת, ושם את הבגדים בבית, זה מתכבס מלבד. עכשיו אנחנו ניסע על הכובסת, אחרי השיעור, יש לה בגדים לכבס אותם, נשים שם בבית שלה, תראה, עד הבוקר זה מתנקם מלבד. אז זה היום היושע הכי גדול. זאת אומרת, היושע של הכובסת, ומי שנוסע נפקד על המקום. הוא עוזר לילדים, ואתה תראה שיהיה לו חמישה ילדים את בת אחת. כמו מרב את שאול, חמישה ילדים. מרב, דוד התחתן, עם מי הוא התחתן בראשונה? מרב, עם מי בשנייה, עם מיכל. הם התחתן עם שתי אחיות, זה אסור. רק, אז אומר רבי יוסי, שכבר היא מתה מרב. אבל איך הספיקה למות? והיה לה חמישה ילדים. אומרים שתוך שבועיים אפשר להביא חמישה ילדים. מישהו צדיק,
אז כתוב, עובד אדום הגיטי, כל שבעים ילד, שלושה חודשים זה שש ילדים, כפול שמונה קלות, 48, בו גם שש, 54, בו שמונה שמונה. אז זה בשביל השם, יתקל לגאולה שלמה, ונבדה מרעי ונעמי.